לגו באטמן מגיע לקולנוע, ולהקרנה החגיגית הגיעו כל הסלבים שתרמו את קולם לגרסה העברית. חוויה מדהימה, ויצא לי לדבב הרבה הרבה שנים, אבל סרטים זה משהו שבאמת נכנסתי אליו במחד היבוב בחצי שנה האחרונה, וזה מאוד שונה מסדרות, זה הרבה יותר נוקשה, וזה הרבה יותר, צריך להיות כמה שיותר קרוב לאנגלית, ו... את המשחק וכל רפליקה, משפט זה רפליקה, אז בעצם צריך לעשות עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ולא הייתי רגילה לזה, וזה מרגש, כי זה כל המקום, בטמן לגו, בטמן לגו, והקול שלי שם, וזה מרגש. ניר פרידמן, אקס מחוברים, ומי שעומד מאחורי הקול של בטמן. שמע, זה באמת חלום ילדות כזה, אתה יודע, להיות גיבור על, אלטר איגו שלנו, של ה... שאתה ילד, אתה חלש כזה, תמים, אתה רוצה להיות גיבור, גיבור, גיבור. היי מחשב! אני בבית, אני בבית. לשים את הקול שלי באייקון כמו בטמן, אתה יודע, זה אחד הדברים הכי קולים שעשיתי בחיים שלי. אם לא ה... זה מדליק להלאה, לא? אתה הולך להישאר ולצפות בסרט, בדיבוב שלך? אני לא יודע, אולי כן, אולי לא. זה תלוי מה המשפחה שלי הגרעינית. תצטרך אותי, אם אני תצטרך אותי, אני אצטרך לשוב הביתה. משפחה הגרעינית של מריאנו, או ליתר דיוק הילדים שלו, נהנו לשמוע את אבא שלהם על המסך הגדול, למרות ניסיון העבר על המסך הקטן. השתתפתי בסדרה שנקראת אלישה, ואני מגלם שם איזה כדורגלן שהוא לא באמת כדורגלן. והתעצבנו עליי בבית, כי הם יודעים שזה לא נכון, שאני שחקן על בכדורגל. אה, זה לא חלום? חוויית הדיבוב היא חוויה אהובה עליי. זה נורא כיף, לא רואים אותך, אתה פשוט עובד עם הקול שלך ואף, וזה הכי כיף בעולם, זה מאוד מיוחד. שירה נאור הגיעה עם בן הזוג רואי ניק, שקנה לפופקורן והתחבא מאחורי המצלמה. אני כאילו הוצאתי אותו, אני צילמתי עד 6 בבוקר, כאילו הפוכה, אז הוא כועס עליי, שעד שכבר הבאתי אותו שאני כועסת עליו שהוא רוצה פופקורן. כאילו אמרתי לו, בוא נקדם את זה, בוא כבר נלך, נראה את הסרט. לא, שעה הוא עומד בתור, הוא רוצה פופקורן עכשיו. אז הבאתי לו שקית הפתעות. אתם יוצאים לפעמים לסרטים? כן, אבל הסרט האחרון שהלכנו אליו, אני ישנתי כל הסרט, פשוט. אבל... הסרט או כי פשוט עבדת גם עד 6 בבוקר? לא, בגלל הסרט. טריינספוטינג 2. טריינספוטינג 1 אהבתי, את 2 הבנתי מההתחלה שזה לא יעבוד. העיקר ללכת. אני ישנתי, לא היה לי אכפת. מה אתה צוחק? טוב. טוב, סבבה.